הפוליטי, הקו הירוק. אבל הקו הזה סימן רק את המחנה הכי משותף. זו הייתה המלצתנו, זה לא היה תכתיב או רצפט. על כל אחד מוטל היה לנסות ולקבוע איכן הגבול שלא עובר. איכן הוא לא יכול יותר לציית. ואנחנו קיווינו לתת לו בית, לא להשאיר אותו לבד. היינו נאמנים לעיקרון שלייבוביץ' טבע בלשון רבים, בלשון אנחנו. יש לנו כמה וכמה שושלות כבר ביש גבול. לתפארת מדינת ישראל, משפחת קמינר, סבא ובן ונכד, כן, ומשפחת לוינהוף, ואחר כך יש בסוף בן וכן הלאה. עוד אחד כזה. חיים בלנק נתן את מאור עיניו למדינה, והיה אחרי כן מי שתרם בדרכים רבות אחרות, אבל לסרב במלחמת השחרור הוא לא סרב. אני יכול להגיד רק דבר אחד, שנתן בלנק בלי ספק גורם לנו הרבה חוזק ביש גבול, כי לפעמים יש רגעים לא קלים. וכשרואים מין בחור כזה, לא שאנחנו נאספים לעזרתו, לשלוח לו את עזרתנו, אלא אנחנו מקבלים ממנו את העזרה הזאת, וזה צריך לחזק אותו אולי, הידיעה הזאת יותר מדברים אחרים. אני רוצה להזמין את נתנאל לייבוביץ', נכדו של ישעיהו, לומר דברים בשם המשפחה. התבקשתי על ידי ועדת הפרס לומר כמה מילים על סבא, והייתי רוצה להתייחס למשפט שמתאר את מהות הפרס, שימור מורשתו של אדם שהיה משכמו ומעלה והפך לסמל לאומץ אזרחי ולהליכה נגד הזרם. אני רוצה להביע את התפעלותי הרבה ממיכנה ומרפי שלא עצרו בשלב ההירורים, אלא תרגמו את מורשתו של סבא לעולם המעשה. לפני 20 שנה לא ידענו מה זה מבטן, אותו ממונה שבודק את התלונות. לא ידענו מה קורה בחדרי החקירות של השבק. וכשהיום יש דיון אצל רזי ברקאי על הנושא הזה, זה תוצר של העיקשות והמחויבות של חנה, ולא הרבה דובר באותה טרילוגיה על המחויבות והעיקשות של פרופסור לייבוביץ'. חנה פרידמן, אחות חדר ניתוח במקצוע פורמלי, פעילה כבר עשרות שנים במרחב הציבורי כמגינת זכויות אדם. שנים רבות כיושב ראש ועד האחיות בבית החולים שערי צדק, ראש צוות משטרה ויו"ר הסניף הירושלמי של האגודה לזכויות האזרח, וכמייסדת והמנכ"לית הראשונה של הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל. חנה הצליחה להוביל שנים רבות מתנדבים רבים לפעולה ממוקדת כנגד עינויים והתעללות. היא גם הצליחה לבנות צוות משפטי חזק, והוועד בהנהגתה הצליח להגיע להישג של פסק דין מרכזי ראשון בנושא העינויים. כבוד גדול הוא לי, גדול מעבר למה שיכולתי לשער, לעמוד על במה זו לרגל קבלת פרס על שם פרופסור לייבוביץ'. בשנת 1990 הקמנו חבריי ואני ועד ציבורי נגד עינויים בישראל. עצם השם עורר אנטיגוניזם, עינויים בישראל, ואנו עמדנו על השימור השם והצגת המציאות כמות שהיא. קשה היה להביא את דברנו לציבור, פניותינו נפסלו, תלונותינו, מאמרים ששלחנו והודעות לעיתונות צונזרו ונגנזו. לפנינו עוד דרך ארוכה ומפותלת. אנו מנסים לפעול בדרכים משפטיות, ציבוריות, אומנותיות וחינוכיות בכל שדרות הציבור כדי להשריש את המודעות שעינויים אסורים ופסולים. ואני מבטיחה ומתחייבת לשקוד בעתיד ביתר שאת בהגשמת המטרות לשמן ניתן הפרס. תודה רבה. אני רוצה למנוע את המשך המשטר הקיים במדינת ישראל, לערער את המשטר הזה. את המשטר שמהותו היא קיום מנגנון שלטוני של המדינה על עם אחר. זהו רפי ולדן,
מצפון שהוא מצפן. ככה הוא היה ביום הראשון, וככה הוא היום כשהוא מנהל יחד עם גרסיאלה את רופאים לזכויות אדם. אני חושב שאם ישעיהו ליבוביץ' היה פה ומחפש מישהו שיישא את הפרס שלו, הוא היה בוחר ברפי ולדן. תודה. ליבוביץ' ניבה, וזה הוזכר כאן, שקיעות החושים והאלימות יזלגו אל הצד שלנו של הקו הירוק. הנבואה הזאת התגשמה במלואה ובאופן מחריד. אלימות והגזענות הרימו ראש בכל מקום, במגרשי כדורגל, בתחנות אוטובוס בירושלים, במסעדה ביפו. ואם אנחנו בכל הדורות התרסנו כנגד הגויים שנוהגים באכזריות בנאות היהודי. והנה עכשיו, כשאנחנו שליטים, אנחנו נוהגים כמוהם. אוי לא תרושה. וכמה אנו בנים באים במלוא הצניעות שלנו, ארגון שיש לי הכבוד להיות פעיל בו, רופאים לזכויות אדם, ואנחנו מנסים להיאבק במגמה הזאת. אנחנו מנסים לדאוג לזכויות לבריאות שוות לכל אדם באשר הוא אדם. הטענה שאנחנו עורכי ישראל ואנחנו פוגעים בלגיטימיות של המדינה נשמעת הרבה מאוד מחוגי הימין. אני רוצה להגיד לכם שאם יש גורמים שמגנים בחירוף נפש על הדימוי של מדינת ישראל כחברה נאורה, זה ארגוני זכויות האדם. ליבוביץ' היה נביא אמת ונביא תוכחה. והתוכחה שלו אקטואלית היום, 18 שנים אחר הסתלקותו, לא פחות משהייתה בימי חייו. ומי ייתן, והאמת הזאת והתוכחה הזאת ידדו בציבור הישראלי וירעידו לבבות ויביאו לידי שינוי. בנפשנו הדבר. תודה רבה.